Huh? Oui. What? גלגל, גלגל! יופי! הלאה, אחלה! סע, סע! סע, לפה עכשיו, לפה! ישר את ההגה, ישר! סע! לא, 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 תראה טיפ טיפה, טיפ טיפה! טיפה אחורה! זהו, זהו, זהו! תן לו מכה קצת! תן, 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 אל תעשו! שחקת אותו בקלות. כן, אחד על ה... Yeah.
אבל על הזמן. רגע, יש לנו פה ישיבה. אתה רוצה לכוון אותם? כל הכבוד לבני, זה בני. שיחק לנו את הטיול, יאמר לזכותך. לא, זה לא אמר לזכותי. תראה, אם הוא לא נתקע, אז לא הייתי עושה. הבנת? זה צריך לאמר גם לזכותו שהוא נתקע. Calling me, I'll have to come back soon. And I say, whoa, whoa, whoa.